אחד הדברים שמקלקלים את השמחה זה התחושה שלמישהו אחר יש משהו שלי אין ואני רוצה את זה. אני רוצה כמו השני, אני משווה את עצמי כל הזמן לשני. ההשוואה שלנו לשני היא מוציאה אותנו מעצמנו, אבל בצורה לא טובה. בחלק מהעצות של להיות בשמחה, דיברנו על זה של לצאת מעצמך, כמו למשל בנתינה, זה דבר נפלא. זה מוציא אותך מקטנות לגדלות, אבל יציאה כזאתי שמוציאה אותי מהמרכז של עצמי, אבל לא מרחיבה אותי, אלא מוציאה את עצמי מהתפיסה של מה שיש לי ומה שיש לי טוב ולהוסיף טוב ומה שיש לי. והדמיון הזה שאני נמצא עכשיו במקום אחר, שאני משווה את עצמי לבן אדם אחר, הדבר הזה לא מוסיף לי טוב בחיים. הוא מוסיף לי רק צער, הוא מוסיף לי רק צמצום עוד יותר. אם אני משווה את עצמי כל הזמן עם אנשים אחרים, אז במקום להוסיף שמחה בחיים שלי, אני יכול רק ליפול מזה. כמובן שתלוי מתי. עוד נדבר על השעה ביום שפוגשים את כל הרגשות הקשים שלנו, ואם שם אני פוגש את הקינה בצורה חיובית, ואנחנו נדבר על הקינה החיובית, קינת סופרים, בעזרת השם, בנושא של לפגוש את הכל, אז זה יכול להיות לטובה. זאת אומרת, אם אני אגיד את זה עכשיו רק במשפט, כדי שמי שלא יראה, יוכל כבר ללמוד מזה עכשיו, אם יש לי חבר שהוא מאוד מצליח בתחום מסוים, ואני רואה שאני לא עושה מספיק, אני לא מספיק משקיע בתחום שאני מתעסק בו, ואני קצת ככה מחפף כמו שנקרא, והחבר שלי לא מחפף, ואני רואה שעדי זה שהוא לא חיפף, הוא הגיע למה שהוא רצה, ואני לומד את הנקודה הטובה הזאת אליי, ולא מחפף במה שאני צריך לעשות, ומוציא את הדברים שאני צריך להוציא תחת ידיי בצורה הטובה ביותר, בזכות זה שראיתי את החבר ולמדתי ממנו, זאת קנאה סופרים חיובית טובה מאוד. אבל אם אני מסתכל כל הזמן על השני, ונהיה רק עצוב מזה, אז זה פשוט הורס אותי ומפיל אותי, וזה לא מועיל לשום דבר ולא בונה כלום בחיים שלנו. פעם היה לי איזה שותף טורקי, שהוא אמר שבטורקיה יש אמרה, שהעניים סופרים את הכסף של העשירים. מה הכוונה? העשירים עסוקים בלהרוויח את הכסף שהם צריכים, והעניים כבר מסתכלים ומדמיינים ומחשבים כמה יש לאותו עשיר. דרך אגב, בדרך כלל הם טועים, כי הם לא יודעים הוצאות וכדומה, אבל נניח שהם צודקים. במקום ללכת ולעשות את מה שהם צריכים לעשות בעצמם, הם רצים כל הזמן ומסתכלים על האחר. ראיתי איזה קטע שדיברו עם איזה מישהו שהוא הרוויח הרבה מאוד כסף בחיים, והוא נוסע במכוניות מפוארות, והמראיין שאל אותו, תגיד, אתה לא מרגיש שקצת גאווה ושחצנות וזה? הוא אמר שלא, לא ניכנס לכל הסיפור של אותו באדם, שאני לא מכיר. בכל אופן, הייתה נקודה שהמראיין ככה ניסה ללחוץ אותו בנקודה הזאת, ואמר לו, רגע, כשאתה היית ילד ולא היה לך כסף, כן? אותו באדם הגיע מרקע אני, כשאתה היית ילד ולא היה לך כסף, והיית רואה מישהו עובר עם איזה BMW, אז לא היית מקנא, לא היית אומר, אך, מי זה הבאדם הזה בכלל, מה, איך מגיע לו BMW? ואותו באדם שעכשיו בו השיר, הסתכל עליו, אמר לו, בחיים לא אמרתי כזה דבר. תמיד אמרתי, בעזרת השם, שאני גם אגיע לזה. וזה אחד הסודות. לא לפסול את האחר, לא לראות איך אני יכול לא לקנא, לא להסתכל ולא לגרום לעצמי למרירות, אלא אם כן זה דבר שגורם לי לבנייה. אם זה גורם לי לבנייה ולשמחה, עצם הבנייה היא כבר שמחה, כשאותו אחד אמר, בעזרת השם שיהיה לי גם, אז זה יכול לבנות אותי. אבל אם זה גורם לי לצמצום, אם זה גורם לי לקטנות, פשוט, אתה מכיר את הסוסים האלה שיש להם את ה... לא להסתכל לשם, לא ללכת למקומות שיגרמו לי רק לצער הזה. אז בעזרת השם נזכה ללמוד איך להגביר שמחה ולהתרחק ממקלקלי השמחה. וההסתכלות על האחר וההשוואה עם האחר והקנאה באחר היא אחד ממקלקלי השמחה.